מה קורה חברים יקרים? כאן זיגזג זונג מהאולפן החם של זיגי, והיום אנחנו בסרטון חדש דנדש ומיוחד מאוד. פרקור 50 שלבים, באמת מפה מאוד מאוד יפה, אבל זה לא העניין. ולמה הוא מיוחד אתם שואלים? כי סוף סוף אני רוצה להכריז לכם על זה שהולכים לראות בסרטון הזה את מיסטר ריפר. שלום לך מתוק. כמה רציתי להיות כאן? שי, אני בהלם, אחי, אני בהלם שאתה כאן, כן? אני חושב וואו, שהצופים בכלל בהלם. כמה בשוק, אחי. מה, אתה מתרגש? וואו, מה זה מתרגש, אחי? הלב שלי על 2000. 2000 הלב שלי. מה 2000, אחי? 2000 זה בן אדם מת. 2000 זה פו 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 פו. בחיים שלי לא שמעתי פו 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 בלב. אתה רוצה מטרה מסוימת לסרטון הזה? 25,000 לייקים. 25,000 לייקים, שמעתם אותו? סרטון עם מצלמה של ריפר. אני באמת רוצה שתפרגנו פה. בואו נגיע למטרה הזאת. אתה רוצה עוד איזה משהו שהם ירשמו? כמה הם בהלם אחי מזה שהם רואים אותך עכשיו? תרשמו בתגובות כמה אתם מבסוטים שאני ריפר פתחתי מצלמה. וואלה, זה מפחיד אותי, אבל אני בהלם טוטלי. אני רוצה שתפרגנו בלייק, תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון, והכי חשוב, לתמור בחנות עם הקוד זיגי. תודה רבה לכם על הכל. צפייה מענה ויום מקסים. זיגי בשוק. וואלה, סרטון שלך הראשון עם מצלמה. תוביל, תוביל, תוביל. אור יקר, אימאלה. אופה. רגע, אתה רוצה אני אחכה לך כאילו כל הפרקור הזה? לא, אתה באמת תחכה לי כל הפרקור הזה? נראה לך, הם שוגע, אם אתה תעצור לי פתאום באמצע אחי שעה וחצי. אוי. אתה רואה? אחי, נפלתי. אני עובר. אתה יכול לחכות לי, ריפר? העולם הוא מעבר לו. מה יש לך, אתה פיטר פן? אתה שנפלתי בגלל העיניים שלך. בגלל העיניים שלי? מה קשורות העיניים שלי עכשיו? מה אתה אומר על הפרקור? דרך אגב, לא שאלתי אותך. זה מפה ממש מעניינת, אחי. נכון? יש לך מזל, אחי, ששמו הגדרה כאן שאי אפשר לעשות בלוק, כאילו. וואי, אתה באמת כי מצפת לי בלוק, אחי. וורנינג טלפורטינג ג'אמפס. מעניין. נו, אבל נו! אתה יכול לעבור בבקשה? תודה. ארצי. בוא נראה אם אתה עובר את זה. נו, אני נותן לך להוביל, אחי. מה, אבל אחי, אחי! גם לכם זה מזכיר משהו. למה? מה זה? מה זה המפה הזאת? למה זה לוחץ לי ככה? חברים, אני לא מאמין שאני אומר את זה, אבל לאחר אלפי בדיקות ותחקירים, גיליתי שריפר הוא אבא של בנוז. נו, אבל למה זה עושה לי ככה? כי זה טלפורט, יא אבם! ברגע שאתה עולה על הראשון, אחי, תחכה טיפה. אל תתקדם, תעצור. תודה לאל, היה לך קשה? בום, אתה פה. מה אתה קופץ? מה זה, אחי? זה טלפורטים, נעים להכיר. מה שלא הבנתי את העניין הזה, אני לא הבנתי. וואלה, אני מחכה לך כל השלבים. אתה רוצה אני אעבור את זה, אני יכול לעשות את זה בשנייה וחצי, כן? לא, לא, אל תעבור לי בשביל... אז קדימה. מה? אתה... או, תודה לאל! רגע, רגע, תזהר, תזהר, שנייה, שנייה, שנייה. אבל סיני, שלחת אותי לתוך התאום, אחי! בוא, בוא לפה כבר, בוא לפה, אני מחכה לך, אחי. אני אמרתי לך, בגלל שזה סרטון ראשון שלך עם מצלמה, אני מחכה לך כל השלבים. איזה גרוע, אני ממשיך. היי, היי, לא להמשיך. מה, אחי? נתתי לך הזדמנות והכל, אבל... אין לי הזדמנות עד הסוף, הזדמנות מאוד עם ככה. אופה, תעבור, תעבור, אני מחכה לך, יאללה. זורם איתך. הופה, מה זה, מיסטר קפצני? פרזנטור מה, של גיבורים? איפה אתה? היית איתי, היית לידי. היית באמת לידי, איפה אתה עכשיו? איי! טוב, אני אמשיך, מה אתה אומר? תמשיך, אני בדרך אליך, כוכב. אני מחכה לך, אחי. אבל תזהר! כל הכבוד, אחי, יאללה. תמשיך. פשוט תתקדם, תקדם. טוב, זה עשה לי טלפורט! זה עושה טלפורטים, זה עושה טלפורטים, אחי. מה, וואט דה פאק, אחי? מה? איך זה הולך? אתה יכול לדבר? לא, סתם בא לי לצחוק, אחי. שכחתי איך אומרים את זה. Try to gain momentum. אוקיי. מה זה יער? בסדר, העיקר שאתה פה, העיקר שאתה פה, העיקר שאתה פה. בוא נראה. כן, אתה כאן, אחי, הכל טוב. אוקיי. הופה! אני לא מאמין, אחי. אתה רציני, אחי? בשנייה האחרונה לא הצלחת? אוי, לא, ריפר. אני קצת התקדמתי, אוי נו באמת. אתה יודע מה הכי בא לי בעולם? מה הכי בא לך בעולם? עוגה גבינה פירורים. אתה רוצה לחכות רגע? לא לא, זיקי זיקי לא לא, מפחד. אתה צריך לקפוץ בהתחלה. אתה רוצה אני אביא עוגת גבינת פירורים? כן, יש לי במקרר אחי. תגיע אליי ואני מגיע עם העוגה, איך אני? אתה מביא לי את העוגה, אתה מביא. לא, אני לא מביא לך את העוגה אחי, אני פשוט הולך להביא אותה, מראה בסרטון שיש לי, אוכל, דופק איזה ביס וממשיך. יאללה, אבל מה איתי? אתה תחכה פה!
דבר איתם בינתיים, יאללה ביי. יואו, הלך להביא גבידת פירורים, הוא עושה לי חשק, אני בשוק, אני אוכל אותה מצלמה, אני אוכל אותה. הוא לי בעיה, מדבר על החשקים שלי, פתאום מאוד דפק לי, ריפר, נחש מה יש לי, או, יש לי גבינה פירורים. יקפוץ. לא קפצתי טוב. לא, זה לא טוב. הוא הולך לי גבינה פירורים עכשיו. מה זה? זה בלתי אפשרי. זה בלתי אפשרי. הלו. שיט, נראה לי קרס לי המשחק, אחי. אתה עדיין בשלב? כן. אשכרה זה שמר באותו שלב. בוא בוא לכאן. רגע, איפה הוגה? זיקי, איפה הוגה? מה זה עם פירורים? אחי, תסתכל. הוגת פירורים, אחי. גבינת פירורים. תמשיך בינתיים עד שאני מסיים את הוגה, סבבה? אני בא, מביא לך רעיון. בהצלחה, אחי. אתה אוכל לי מול הפנים. אשמתך שאתה אומר לי דברים כאלה שיש לי פה במקרר. כמו כדור אתה, אחי, הנה עברתי. אין, זה רק בגלל שאני כוכב עולה. בוא נראה, יש לך גם יתרון, אחי. נכון, אם אני מסתכל מפה לפניך. לא יקרה. יום, סיקי, סיקי, בשלבים האלה אני לא טוב. אוי, יוי. אני מגיע, אח שלי היקר. אין, רגעי, מתתי מלא פעמים, אחי. כמה פעמים מתת? אפשר לראות פה? יותר מדי. אני בשלב הדחלילים. 26 על אנימיישן. וכמה פעמים אני מתתי? 6. יאללה, הלוואי אוכל אותך. אימאלה. מה זה? אני מרגיש שלגים. תסתכל כאילו אני על פסנתר. מה זה אחי? כפר עליך, לא הייתי פה שעה וחצי, אם אתה רציני? איפה אתה? אני חיכיתי לך. מה זה היה אחי, הכל טוב? אז אני אמשיך בינתיים ברשותך, סבבה? לא, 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 בבקשה, לא, תעשה לי פייק לטראפים, תהיה חבר, תהיה חבר. תעשה פייק לטראפים, תסתכלו אותו. רגעתי. יואו, תקשיב, אני פשוט טוב בפרקור. תגיד לך את האמת, לפי דעתי אפשר לעבור את זה. איך אפשר לעבור את זה? תסתכל באיזה שלב אני ואיזה אתה! לא! כי הזרועות שלי בכל מקום, ואני לא שולט על זה, ואין לי... אני אתן לכם לנחש לבד למה ריפר אמר את זה. עוד שלי בכל מקום. תואלה, תקשיב, אתה מטורלל של החיים, אחי. אתה רוצה ממני, העיניים שלך עליי. העיניים שלי לא עליך, למה אתה כל הזמן אומר את זה? תתרכז בעצמך ובעוגת גבינה שלך. אבל כבר סיימתי אותה ואני המשכתי את השלבים פשוט. אני בשלב 28 ואתה נתקעת שם ב-21. הלוואי אמן שיכלתי באמת פרגן לך בפרקור והיית איתי בשלב עכשיו. אני עובר שקט. לא! אתה לא מבין, אני כבר סיימתי את הטראפים, זה פשוט לא מביא לי לעבור, אחי. מה זה לא מביא לך לעבור? מה זה שטויות אלה? אבל אתה... אחי, אחי, היית אמור חכות לי. צ'וב. אני לא מבין מה עושים פה! מבטיח שיש פה טלפורטים שמבלבלים לי את המוח, אחי, ומרעילים אותי! טוב, רק אל תהיה מורל, טוב? אבל אני כבר מורל, זה הקטע, אחי! אוי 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 אוי! אשכרה צריך לעמוד! מדהים, מטיריאלס! פעם ראשונה, פעם ראשונה שיש לי בפרקור מטיריאלס! בניתי, אשכרה בניתי כדי לעבור! מה, זה לא עשה לי... פייק! זיקים! איזה גרוע, אשכרה נשארת שם בשלב הזה, נו באמת, ריפר! 41 מוות. אבל תהיה תותח, אחי. סתכל, אני עכשיו הולך פה בכיף שלי. סתכל. עכשיו אני עובר את זה. השלבים פה גם באמת קלים. למה שתיתקע לי על שלב? אני קופץ על ביצים. רגע. אוי, לא! אני קופץ. נו. אתה עברת את זה כאילו זה קל. אחי, אני עובר את זה כי אני פשוט עובר את זה. עברת את זה כאילו זה קל, נשמה. כי זה קל! זה פרקור קל! זה הפרקור הכי קל שעשיתי! מה זה היה עכשיו? היית על זה? סוף סוף עברת? מזל טוב אחי, תתחדש! שלב 24 היה כוכב אחד. מה ששמת מצלמה, לא השתפרת בפרקור. היית, נשארת ולא משנה אחי, התבלבלתי ב... אני בשלב 40, עוד 10 שלבים אני מסיים. אתה רוצה, אני אחכה לך פה, מה הקטע? אני צריך להביא לי עוד חתיכת תוגה כדי שתגיע אליי? כפרה עליך. וואו, אם אני אחכה לבן אדם כמוך, אני אתקע פה שנים. גם כאילו, אם אני אתן לך שעות על גבי שעות לסיים פרקור, אתה לא תצליח, אה? עכשיו אתה מגזים לגמרי. עברתי אח שלי היקר והגיבור. אז איך זה הגיוני תוגדל? זאת אומרת שאתה מתת. אני בשלב 25 מתוך 50, לא לקנות לי. אני ב-44 מתוך 50. זיגי, יש לי שאלה, אתה באמת חושב שזה הפרקור הכי קל שעשית בחיים שלך? לא הכי קל, יש עוד יותר קלים, אבל זה ממש קל. תקשיב, נשמה, אני לא יודע באיזה עולם אתה חי, קל זה לא, סבבה? אני חי בכדור הארץ. What the fuck, אחי, יש פה טראפים של חשמל! תחזיק מעמד, אני בדרך. תחזיק מעמד? שולף רצון כבר. מי יפרוץ אותי? החישוקים שיש פה, היי. אני בשלב 40 ו...
אורחים יקרים! ג'י-ג'י בצ'ט! איזה יופי של ניצחון, אני רואה פה את הג'י-ג'י! ומנצח את המשחק! מה? ניצחת? מה, איך לא ניצחתי? כאילו, מה... לא ניצחת? כל הפום פום פום שאני אומר? אז כאן חברים יקרים, זה היה הסרטון שלנו להיום, סרטון פרקור חדש אבל מיוחד וראשון בסוגו. עם המצלמה של ריפר, סוף סוף אנחנו יכולים לראות אותך, אח שלי היקר. אח שלי הגיבור. איך היה בסרטון הראשון עם המצלמה? וואו, היה מדהים, אחי. היה פצץ? וואו, איזה הרגשתי. אני שמח לשמוע, אתה רוצה לעשות עוד כאלה? כן, כן. אתם רוצים עוד כאלה? כן. וואלה, הרגשתי כאילו אני באיזה סדרת טלוויזיה ששואלים אתכם והם צריכים לענות. לא משנה, חבר'ה, תרשמו לי פה בתגובות אם אתם רוצים עוד סרטוני פרקור או באטל רויאל ביחד עם המצלמה של ריפר והזווית שלו. וכמובן, 25,000 לייקים, זאת המטרה לסרטון הראשון עם המצלמה של ריפר. שיהיה לכם יום נהדר ומקסים, לא לשכוח להירשם לערוץ, לפרגן בלייק, להפעיל את הפעמון, וכמובן, לתמוך בחנות עם הקוד זיגי, שיהיה לכם יום מדהים.